סליחה? אדוני? אדוני? למה אין לך מסכה? אתה לא צריך מסכה? זה מלחמה. אני צריכה טלפון. Что случилось? טלפון. Я не понимаю, о чем ты говоришь. טלפון, טלפון, טלפון? Да. טלפון, טלפון. תודה. ספסיבה. ספסיבה. הלו? לא עובד. לא עובד, לא. Не-не-не, работает. לא, זה Нет, לא עובד. Он работает. לא работа. Да, ты говоришь, что он работает. Но он должен... Нет, он должен работать. תשמע. Подожди секундочку, подожди, не торопись. זה לא רבוטה. Алло? רבוטה? לא. Нет, это не работает. אוקיי, תודה, ספסיבה. ספסיבה. אוקיי. אני הולכת, אתה צריך מסכה. תשים מסכה, מסכה. נדרשים לחבוש מיד את המסכות, להסתגר בחדרים אטומים. על מנת להכין את הערכה יש לפעול על פי הסדר הבא. יש להרכיב את המסננים לאמצעי המגן, להתאים את הרצועות. אישה יש למתוח את הרצועות כך שהמסכה תהודק על הפנים. קטן הדלת בסמרטוט רטוב, ואת משמעות תפקרת הדבקה. Calme-toi. Respire, tu l'étouffes. Respire. Respire calmement.